התפתחות השפה העברית. העברית בת ימינו היא לשון היתוך, ויש בה רבדים של תופעות לשון, של מילים ושל ביטויים שנוצרו בארבע תקופות שונות. לשון המקרא, לשון חז"ל, לשון ימי הביניים ולשון עברית החדשה. נצא למסע קצר בזמן ונכיר את כל אחת מתקופות הלשון. התקופה העתיקה ביותר שבה דיברו וכתבו בעברית היא תקופת התנ"ך. רובד העברית שדיברו אז נקרא לשון המקרא או לשון התנ"ך. לשון המקרא נהגה בדיבור בארץ משנת 1200 לפני הספירה לערך ועד שנת 300 לפני הספירה. כל 24 ספרי התנ"ך, פרט לשניים, כתובים בעברית העתיקה. המשלב העתיק ביותר ברובד לשוני זה נמצא בשירה המקראית כמו שירת הים. וגם בשירת דבורה ניתן למצוא את המשלב העתיק הזה. מאז כניסתם של שבטי ישראל לארץ כנען, העברית הייתה השפה המדוברת. במרוצת השנים, לשון המקרא התרחבה והושפעה בעיקר מהשפעת שפות של העמים מסביב. במאה השלישית לפני הספירה למשל, חדרה הארמית לארץ ישראל והשפיעה רבות על העברית, ובהדרגה היא החליפה אותה כשפת הדיבור. העברית המשיכה לשמש בטקסים וכשפת תפילה. לשון המקרא שונה מהעברית המדוברת כיום, ולהבנתה אנו זקוקים לעתים לפירוש. כיום לשון זו היא נחלתם הבלעדית של חכמי התורה. למרות שאין אנו משתמשים כיום בשפת הקודש, אנו מרבים להשתמש במטבעות לשון המקרא, כדוגמה ואהבת לרעך כמוך, שמקורו בספר ויקרא, פרק י"ט פסוק 18. התקופה השנייה בתולדות העברית היא לשון חז"ל. לשון חז"ל היא העברית שבה נכתבה ספרות התנאים וספרות האמוראים. השינוי מלשון המקרא ללשון חכמים התחיל כנראה כבר בלשון הדיבור של תחילת ימי בית שני, כאשר גולי בבל חזרו לארץ. רבים מהשבים מבבל דיברו בשפה הארמית. מאוחר יותר נוספו לשפות המדוברות גם הלשונות היוונית והרומית. המזיגה של השפות הללו בתהליכי שינוי טבעיים שקרו בשפה הביאו להתפתחות של שפה מדוברת שהייתה שונה משפת המקרא שקדמה לה. בזמנה של ספרות התנאים מהמאה הראשונה לספירה עד המאה השלישית, העברית הייתה עדיין לשון חיה בדיבור, ובתקופה זו נכתבו המשנה, התוספתא ומדרשי ההלכה לספרי התורה. בתקופת ספרות האמוראים, שראשיתה במאה השלישית לספירה, חדלה העברית מלשמש לשון דיבור, והספרות שנכתבה הושפעה בעיקר מן הארמית. ספרות זאת כוללת את התלמוד הירושלמי, התלמוד הבבלי, וכן את מדרשי האגדה. מילים רבות שהיו שכיחות ושגורות בלשון המקרא נעלמו בתקופת חז"ל, והוחלפו במילים אחרות. לעומת זאת, מוצאים בעברית בתקופה זו למעלה מ300 שורשים חדשים, ומילים רבות אחרות נוספו לעברית מלשונות זרות. לאחר חורבן הבית השני, יצא עם ישראל לגלות והתפזר בעולם כולו, ויחד עמו גלתה גם העברית. העברית של תקופת הגלות, ובתוכה לשון ימי הביניים, היא תקופה ארוכה מאוד, שהחלה בערך בשנת 200 לספירה, ונמשכה כ-1700 שנה. במשך תקופה זו העברית הייתה בעיקר שפת קודש. כל יהודי למד לכתוב ולקרוא בעברית, לקרוא בתורה ולומר את התפילות, אבל השפה לא שימשה בחיי היום-יום, ומעטים יכלו גם לדבר בה. למרות שהעברית איבדה את מעמדה כשפת דיבור, היא שימרה את מעמדה החשוב בכתב. משוררים כתבו שירים בעברית,
רבנים ענו על שאלות הלכתיות והתכתבו ביניהם בעברית, ופילוסופים כתבו את דעותיהם בעברית. בתקופת הגלות הארוכה נכתבו בעברית אלפי ספרים בתחומים שונים, מדע, פילוסופיה, קודש, שירה, רפואה, מתמטיקה ועוד. בתקופה זו תורגמו לעברית מערבית ספרים רבים של חכמי ספרד כדוגמה הרמב"ם, ונוספו לשפה כ2,000 עד 3,000 מילים חדשות בתחומי המדע, הפילוסופיה והדת. לשון שאינה מדוברת במשך תקופה ארוכה, כמו כל דבר אחר שאינו בשימוש, נשכחת. סכנה דומה ריחפה גם על חיי הלשון העברית. ייתכן שכזה היה יכול להיות גם גורלה של העברית, אילולא החלה תקופה חדשה, תקופת תחיית הלשון העברית. בסוף המאה ה-19 הביאו ההשכלה והלאומיות היהודית למהפך במעמד העברית. משפת קודש, ספרות ולימוד, הפכה העברית לשפת דיבור, המשמשת בכל תחומי החיים. בתהליך זה היה תפקיד חשוב לאליעזר בן יהודה, עיתונאי ובלשן, יליד ליטא, שקרא להנהיג את העברית כשפת ההוראה בבתי הספר בארץ ישראל. בשנת 1881 עלה בן יהודה לארץ עם העלייה הראשונה והחל ללמד עברית בעברית בבית הספר תורה ומלאכה של חברת כל ישראל חברים בירושלים. במקביל למאמצים שנעשו בארץ להנחלת השפה, פעלה התנועה הציונית בכיוון זה גם בחו"ל. בתי ספר יהודים לימדו את מקצועות הלימוד בעברית, והעלייה השנייה אשר הגיעה ארצה בראשית המאה ה-20 נתנה תנופה מחודשת לתחיית השפה בארץ ולמיסוד העברית כשפתם של היהודים בארץ ישראל. בשנת 1910 פרסם בן יהודה את הכרך הראשון של מילונו, מילון העברית הישנה והחדשה. 3 שנים אחר כך ניצבה העברית בצומת מכריע. בשנת 1913 פורץ מאבק המכונה מלחמת השפות, סביב מקומה של העברית המתחדשת במערכת החינוך היהודי בארץ. חברת עזרא מגרמניה החליטה להקים בחיפה את הטכניקום ואת בית הספר הריאלי, וקבעה ששפת ההוראה בשני המוסדות תהיה גרמנית, וזאת בשל מחסור באוצר מילים טכני ומדעי בשפה העברית. המאבק הסתיים כעבור שנה בפברואר 1914 בניצחונו של המחנה העברי. התקבלה הסכמה לכך שלשון ההוראה של הפיזיקה ושל המתמטיקה בטכניקום תהיה עברית, ושכל המורים שאינם שולטים בעברית יחויבו ללמוד את השפה בתוך 4 שנים. שנות המנדט הבריטי היו שנים שבהם התבססה העברית כלשון המדוברת העיקרית של היהודים בארץ ישראל. ב-1922 קיבלה העברית מעמד של אחת מ3 השפות הרשמיות בארץ, לצד האנגלית והערבית. ביישוב התפתחו ספרות ועיתונות ענפות בשפה העברית, והחלו להיווצר רבדים שונים של השפה המדוברת. שפת האם של העולים שהגיעו לארץ בעליות השלישית, הרביעית והחמישית לא הייתה עברית. אבל התשתית התרבותית והחינוכית של העברית כבר הייתה חזקה דייה כדי שהעולים יאמצו אותה כשפתם. במסענו הקצר ראינו כי השפה העברית היא שפה עתיקה שהתפתחה במשך אלפי שנים ונשמרה כשפת תרבות לאורך כל אותן השנים. העברית מתחדשת ללא הרף, ועיקר חידושה בא מתוך עצמה. מילים עתיקות מקבלות משמעות חדשה, מילים חדשות נוצרות, ובד בבד היא גם מתעשרת ממגעה עם לשונות אחרות. התפתחות השפה העברית. העברית בת ימינו היא לשון היתוך, ויש בה רבדים של תופעות לשון, של מילים ושל ביטויים,
שנוצרו בארבע תקופות שונות. לשון המקרא, לשון חז"ל, לשון ימי הביניים ולשון עברית החדשה. נצא למסע קצר בזמן ונכיר את כל אחת מתקופות הלשון. התקופה העתיקה ביותר שבה דיברו וכתבו בעברית היא תקופת התנ"ך. רובד העברית שדיברו אז נקרא לשון המקרא או לשון התנ"ך. לשון המקרא נהגה בדיבור בארץ משנת 1200 לפני הספירה לערך ועד שנת 300 לפני הספירה. כל 24 ספרי התנ"ך, פרט לשניים, כתובים בעברית העתיקה. המשלב העתיק ביותר ברובד לשוני זה נמצא בשירה המקראית כמו שירת הים. וגם בשירת דבורה ניתן למצוא את המשלב העתיק הזה. מאז כניסתם של שבטי ישראל לארץ כנען, העברית הייתה השפה המדוברת. במרוצת השנים, לשון המקרא התרחבה והושפעה בעיקר מהשפעת שפות של העמים מסביב. במאה השלישית לפני הספירה למשל, חדרה הארמית לארץ ישראל והשפיעה רבות על העברית, ובהדרגה היא החליפה אותה כשפת הדיבור. העברית המשיכה לשמש בטקסים וכשפת תפילה. לשון המקרא שונה מהעברית המדוברת כיום, ולהבנתה אנו זקוקים לעתים לפירוש. כיום לשון זו היא נחלתם הבלעדית של חכמי התורה. למרות שאין אנו משתמשים כיום בשפת הקודש, אנו מרבים להשתמש במטבעות לשון המקרא, כדוגמה ואהבת לרעך כמוך, שמקורו בספר ויקרא, פרק י"ט פסוק 18. התקופה השנייה בתולדות העברית היא לשון חז"ל. לשון חז"ל היא העברית שבה נכתבה ספרות התנאים וספרות האמוראים. השינוי מלשון המקרא ללשון חכמים התחיל כנראה כבר בלשון הדיבור של תחילת ימי בית שני, כאשר גולי בבל חזרו לארץ. רבים מהשבים מבבל דיברו בשפה הארמית. מאוחר יותר נוספו לשפות המדוברות גם הלשונות היוונית והרומית. המזיגה של השפות הללו בתהליכי שינוי טבעיים שקרו בשפה הביאו להתפתחות של שפה מדוברת שהייתה שונה משפת המקרא שקדמה לה. בזמנה של ספרות התנאים מהמאה הראשונה לספירה עד המאה השלישית, העברית הייתה עדיין לשון חיה בדיבור, ובתקופה זו נכתבו המשנה, התוספתא ומדרשי ההלכה לספרי התורה. בתקופת ספרות האמוראים, שראשיתה במאה השלישית לספירה, חדלה העברית מלשמש לשון דיבור, והספרות שנכתבה הושפעה בעיקר מן הארמית. ספרות זאת כוללת את התלמוד הירושלמי, התלמוד הבבלי, וכן את מדרשי האגדה. מילים רבות שהיו שכיחות ושגורות בלשון המקרא נעלמו בתקופת חז"ל, והוחלפו במילים אחרות. לעומת זאת, מוצאים בעברית בתקופה זו למעלה מ300 שורשים חדשים, ומילים רבות אחרות נוספו לעברית מלשונות זרות. לאחר חורבן הבית השני, יצא עם ישראל לגלות והתפזר בעולם כולו, ויחד עמו גלתה גם העברית. העברית של תקופת הגלות, ובתוכה לשון ימי הביניים, היא תקופה ארוכה מאוד, שהחלה בערך בשנת 200 לספירה, ונמשכה כ-1700 שנה. במשך תקופה זו העברית הייתה בעיקר שפת קודש. כל יהודי למד לכתוב ולקרוא בעברית, לקרוא בתורה ולומר את התפילות, אבל השפה לא שימשה בחיי היום-יום, ומעטים יכלו גם לדבר בה. למרות שהעברית איבדה את מעמדה כשפת דיבור, היא שמרה את מעמדה החשוב בכתב. משוררים כתבו שירים בעברית, רבנים ענו על שאלות הלכתיות והתכתבו ביניהם בעברית, ופילוסופים כתבו את דעותיהם בעברית. בתקופת הגלות הארוכה נכתבו בעברית אלפי ספרים בתחומים שונים, מדע, פילוסופיה, קודש
שירה, רפואה, מתמטיקה ועוד. בתקופה זו תורגמו לעברית מערבית ספרים רבים של חכמי ספרד כדוגמה הרמב"ם, ונוספו לשפה כ2,000 עד 3,000 מילים חדשות בתחומי המדע, הפילוסופיה והדת. לשון שאינה מדוברת במשך תקופה ארוכה, כמו כל דבר אחר שאינו בשימוש, נשכחת. סכנה דומה ריחפה גם על חיי הלשון העברית. ייתכן שכזה היה יכול להיות גם גורלה של העברית, אילולא החלה תקופה חדשה, תקופת תחיית הלשון העברית. בסוף המאה ה-19 הביאו ההשכלה והלאומיות היהודית למהפך במעמד העברית. משפת קודש, ספרות ולימוד, הפכה העברית לשפת דיבור, המשמשת בכל תחומי החיים. בתהליך זה היה תפקיד חשוב לאליעזר בן יהודה, עיתונאי ובלשן, יליד ליטא, שקרא להנהיג את העברית כשפת ההוראה בבתי הספר בארץ ישראל. בשנת 1881 עלה בן יהודה לארץ עם העלייה הראשונה והחל ללמד עברית בעברית בבית הספר תורה ומלאכה של חברת כל ישראל חברים בירושלים. במקביל למאמצים שנעשו בארץ להנחלת השפה, פעלה התנועה הציונית בכיוון זה גם בחו"ל. בתי ספר יהודים לימדו את מקצועות הלימוד בעברית, והעלייה השנייה אשר הגיעה ארצה בראשית המאה ה-20 נתנה תנופה מחודשת לתחיית השפה בארץ ולמיסוד העברית כשפתם של היהודים בארץ ישראל. בשנת 1910 פרסם בן יהודה את הכרך הראשון של מילונו, מילון העברית הישנה והחדשה. 3 שנים אחר כך ניצבה העברית בצומת מכריע. בשנת 1913 פורץ מאבק המכונה מלחמת השפות, סביב מקומה של העברית המתחדשת במערכת החינוך היהודי בארץ. חברת עזרא מגרמניה החליטה להקים בחיפה את הטכניקום ואת בית הספר הריאלי, וקבעה ששפת ההוראה בשני המוסדות תהיה גרמנית, וזאת בשל מחסור באוצר מילים טכני ומדעי בשפה העברית. המאבק הסתיים כעבור שנה בפברואר 1914, בניצחונו של המחנה העברי. התקבלה הסכמה לכך שלשון ההוראה של הפיזיקה ושל המתמטיקה בטכניקום תהיה עברית, ושכל המורים שאינם שולטים בעברית יחויבו ללמוד את השפה בתוך 4 שנים. שנות המנדט הבריטי היו שנים שבהם התבססה העברית כלשון המדוברת העיקרית של היהודים בארץ ישראל. ב-1922 קיבלה העברית מעמד של אחת מ3 השפות הרשמיות בארץ, לצד האנגלית והערבית. ביישוב התפתחו ספרות ועיתונות ענפות בשפה העברית, והחלו להיווצר רבדים שונים של השפה המדוברת. שפת האם של העולים שהגיעו לארץ בעליות השלישית, הרביעית והחמישית לא הייתה עברית. אבל התשתית התרבותית והחינוכית של העברית כבר הייתה חזקה דייה כדי שהעולים יאמצו אותה כשפתם. במסענו הקצר ראינו כי השפה העברית היא שפה עתיקה שהתפתחה במשך אלפי שנים ונשמרה כשפת תרבות לאורך כל אותן השנים. העברית מתחדשת ללא הרף, ועיקר חידושה בא מתוך עצמה. מילים עתיקות מקבלות משמעות חדשה, מילים חדשות נוצרות, ובד בבד היא גם מתעשרת ממגעה עם לשונות אחרות.